אני מתפלל לאלוהים שהדבר הזה קרה אותי לא מישהו אחר, שהצלחתי לצמוד, כי אני בטוח מעצמי שאני נודע מעט מבשע. ברוך השם שיצאתי למשפחה שלי, ותודה לכל מישהו. עזר, תודה רבה. אני מתפלל לאלוהים שהדבר הזה קרה אותי לא מישהו אחר, שהצלחתי לצמוד, כי אני בטוח מעצמי שאני נודע מעט מבשע. ברוך השם שיצאתי למשפחה שלי, ותודה לכל מישהו. עזר, תודה רבה.